רואה שאנשים עושים מחירות פומביות. אוקיי, נראה לי שאנחנו מסודרים. חומר לאספנים אומרים לי פה. טוב. רצינו להציג בפניכם את האומנים האורחים שלנו. מדובר בהרכב מולטימדיה יוצא דופן, המשלב במופע שלו מוזיקה, מחול, תיאטרון, אקרובטיקה, וידאו, החלקה אומנותית על הקרח, הרמת משקולות, ייעוץ פיננסי, חתירה בקייקים, סריגה, העצמה אישית בעזרת קריסטלים, בישול ותפירת כפתורים שנפלו. הישר מראש העין, קבלו את הקודקודים המרקדים מאזור הדמדומים. רק בקשה אחת, שירו קרוב למיקרופון. לא נראה לי שזה בקשה שאתה רוצה. רק דבר אחד, לא לדרוך. מיקרופון קרוב, אם לא שומעים. רגע, אנחנו לא נכנסים, אולי נתחיל כולם בסדר? ממש לא. טוב, אנחנו מתעצלים מראש, אנחנו קצת ירוקים בזה. הולכות להיות פה תמונות קשות. אתה לא מתחבא מאחורי. זהו, כולם בסדר? הכל בסדר שם? טוב, אהו. עזב את המשרד עם מכולה אחת ומשפחתו המפרגנת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בקור, תראו שעוד יחזור על 4 אל החבר'ה. גר בעיירה אחת נידחת, עבד במשרד שבקושי מאויש, ואצלנו השיחה קולחת, איך זה שהוא עוד לא מיואש? פעם ברבעון יגיע לביקור לחזון, מראה התלהבות, הכל נפלא, אל תדאגו, ב-DMS הכל בסדר, אומר שלא צריך אבל שומע עצות מיואב, מאיר ומתן וממל תודה, אתה יודע, רק לנוסטלגיה כמובן, עוד ישוב ועובר ולא חשוב, עוד ישוב עובר ולא חשוב, עוד ישוב. קשה להאמין, סיפי של תמיכה וביבי מאוד מצליח, אומרים חושב על ספקמן, חולם לו עלי את מה שפה בנה, גם שם אינו שוכח שפעם ברבעון הוא לביקור מגיע עם אחד מעובדיו החדשים, יושב הוא פה איתנו על הבטיח ושואל לו מה שלום IMC. עוד ישוב צרה וזה עובר ולא חשוב, עוד ישוב צרה וזה עובר ולא חשוב, עוד ישוב. איזה עובד חדש נוסע לא רחוק, נפגש עם דג וקריס ולא קיבל תשובות עדיין. שלומי הנמרץ עושה תחקיר עמוק ומתחייב לספר, אז מה נשמע בראש העין?